ברוכים הבאים לסרטון שלנו. אז שלום כולם, מה קורה אנשים? כאן ירין ורון. היום... נכון, אסור לומר. כאן ירין ועם עוד מישהו חסוי. אני לא בשרת. גם אני לא. בשרת. אפשר להיכנס בכלל? לא. נחזור אליכם שנוכל להיכנס. נכון. חזרנו אליכם. אוקיי, אנחנו היום נראה לכם איך עושים שרת TNT בקל... איך עושים פצצת אדום. כפי שראיתם מהסרטון הקודם, פצצת TNT אבל עם כמה פלאגינים של וורד אדיט. עם פלאגין של וורד אדיט. כן, שמתי. עכשיו תסתכלו טוב טוב. ירין יראה לכם איך אני בונה את המגדל. נכון. וירין תצלם את זה טוב. אני מצלם מצוין, תאמין לי. זה אוקיי. לא צריך להתאמץ כל כך בשביל לעשות את זה. נכון. מה שעושים עכשיו, לוקחים גרזן עץ ועושים ככה ואם אתם רוצים שהוא יקריס, ואם אתם רוצים שהשרת יקרוס, אתם עושים את הפקודה הזאת. תכתוב את זה קודם בצ'אט, שהם יראו. הנה. הופה. והופה, סתכלו איזה בניין גבוה. טה-טה-טה-טן, טה-טה-טה-טן, טה-טה-טן. עד לעננים. ולמי יש הזכות להפעיל אותו? לך. אוקיי. רגע. תגידו שלום לשרת. ביי ביי. פוצץ. אל תגידי שהפעלת. לא הפעלתי. אוקיי, ביי. ביי ביי שרת. אתה לא בשרת, אתה בשרת, נכון? כן, יש לי מלא לאגים. אאוץ'. כן. בסדר. מלא לאגים, באמת. אני לא רואה את זה בכלל מתפוצץ. אני רואה פשוט חור. זה יתפוצץ בכלל? כן. איך? לוקח לזה קצת זמן. לאגים. וואו. זה נראה לי כמו תמונות. תמונה. והנה אני בתוך ההריסות. אני לא רואה אותך. המחשב שלי תקוע. הנה אני. אין לי שום לאג. טוב, כי אתה לא מצלם. אאו. אני תקוע שוב. אני אבוא אל זה פשוט. זה כבר התפוצץ? איזה התפוצץ ואיזה בטיח. אני כבר חוזר אליכם. חזרנו אליכם. ועכשיו נלך על זה. מה? זה ממש לא מתפוצץ, אתה יודע. קרס לי השרת. זה הוציא אותי. לוגין אין. אני לא נראה לי יכול להיכנס. קרס השרת. והרכבי שאתם רואים זה הדרך הכי טובה כמעט להרוס שרתים. אוקיי, נראה לי זה היה סרטון להיום. כן, קרס השרת שוב. כן. זה היה סרטון להיום? לא. אוקיי. טוב, שנייה, אני מחליף טקסטורה. דרך אגב, מי שלא מכיר את הערוץ GVY Gaming, שיצפה. זה ערוץ שלי ושל חבר שלי, ועוד מעט אנחנו נסיים את הטקסטורה של GVY Gaming. וקרס השרת. ייי! הנה, זו טקסטורה שלא ראיתי איזה שמתי. נראה לי GVD. טוב, לא משנה. אז ככה מקריסים שרתים. נעצור את הסרטון? אז ככה מקריסים שרתים. ביי לכולם. ביי.